אדון קארו, הדור 16 של רבי יוסי קארו. אם זה רק את האזור הנמל, כאן, את האזור של העיר העתיקה פה, המגדל הלבן, ואת כל הנמל ואת כל הקטע בעצם של המפרט הדרומי, ומאחורינו יש את כל, בעצם את כל ההר, את כל ההר שגובל ש... אבל שאין רעות. הכי רחוק שאתם רואים זה האולימפוס, אתם רואים אותו? כן. ממול, האולימפוס. שימו לב לתוואי, לתוואי של העיר העתיקה פה של החומות, ממש איפה שהדגל כאן לפנינו. רואים מתחתיו את קו החומה, יורד, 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 מגיע למבנה הכי הכי עתיק פה בסלוניקה שנקרא רוטונדה, רוטונדה, רוטונדה זה מלשון מעגל, שמה בעצם המסורת אומרת שגלריוס, אותו גלריוס שבלט השער העתיק מ-287, אותו גלריוס שב-287 בעצם שלט פה בכל המגדל הלבן. המגדל הלבן בעצם הוא חלק, הוא חלק מה... הוא חלק מהמגדל... לא זה, אחרית. מצד שמאל יותר רואים את המגדל עם הדגל למעלה? יש את הרוטנדה, המגדל העגול. תלך איתה עד הסוף ותפנה שמאלה שמאלה ותראה מגדל. בסדר? התוואי של החומה עבר באיפה שהמפתח הגדול שאתם רואים עכשיו, פנה שמאלה, והמגדל הזה בעצם היה המגדל המרכזי של העיר, שבעצם חלש על כל החזית הימית, שם היה חיל מצב, פה היה חיל מצב. החומה, בעצם היחידה שנשארה לנו, כמעט היחידה, יש עוד קטע מאוד קטן, זה החומה הזאת הצפונית. תמשיכו בעצם, רואים את כל העיר העתיקה, הצפופה, תמשיכו עד לכיוון הנמל, רואים את הנמל פה מצד ימין, בעצם אחרי הבתים הללו, שם בעצם נמצא מלון אסטוריה, ממש צמוד לנמל. המפרץ ממשיך ועושה עיקוף, מעגל ויורד דרומה דרך האולימפוס הלאה דרומה יותר לכיוון קניון טמבי. רואים פה תחנויות, שדרות תחנויות, ואנחנו מכירים כמו אצלנו בירושלים, יש לרחוב מרכזי שנקרא? קרדו. אבל הקרדו הוא רחוב בדרך כלל שהולך לאיזה כיוון, לאיזה כיוון? מצפון? לדרום. אבל אם אנחנו אומרים עכשיו שהפורום הוא במרכז, והפורום פוצה אותו מדרום לצפון, והפורום נמצא בדיוק באמצע, הרי שצריך להיות רחוב גם כמזרח מערב, איך קראו לו? דקומנוס. דקומנוס, ובדיוק אותה מתכונת. והפורום, כמו שאתם רואים, יש בו את הרחבה המרכזית, שדרות חנויות. הרחוב הזה, אתם רואים פה, הרחוב המרוצף הזה, זה רחוב, רבותיי, של 2,200 שנה. מדברים על 100 שנייה לפני הספירה. כאן, אין המדרגות, אין החנויות, ממש. כמובן שהקומה השנייה יושבת על עמודים, בדרך כלל עמודים קורינטיים. גם כאן אנחנו נוכל לראות שרידים של עמודים קורינטיים. העמודים שאתם רואים כאן כמובן זה מחודשים, אבל ישנם שרידים של עמודי, הבסיסים שלהם הם בסיסים אורגינליים. וגם כן הריצוף הזה עצמו, זה, שדיברנו קודם על ויה אגנטיה, זה הריצוף שעבדו איתו אז. אז ככה ריצפו את המקומות הללו. ולחיקות האלה מה הם בפנים? כאן זה החנויות, אמרנו, יש רחוב, יש דירת חנויות, יש עוד דירת חנויות מהצד הזה, ואותו דבר גם מהצד השני. ובלב יש לנו את... עכשיו, אם אני אומר שזה הפורום, אז איפה... אז רגע, אז איפה הקרדו? הקרדו, וכמו 80-90% מהעיר הרומית, עדיין מתחת הבניינים פה, לא נחפר. זה אפס קצהו של העיר הרומית.
זאת אומרת שתבינו שמכאן ודרומה ומכאן וצפונה יש לנו עוד רחוב, רחוב ארוך, קרדו ארוך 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 שירס מתחת הביט. פה זה השירותים, או אמבטיות, לא זה אמבטיות. You look like Homerus. This is Homer. Ah, Homer. Yes, Homer. And you? Steve. No. Without sunglasses. Without glasses. Ah, without glasses. Yes. Where are you from? Israel. Tel Aviv. Especially there were for you. Many Jews. Yeah, you know. Especially you know. For. But they are not. No, no, they are. All the best, friends. Enjoy your day. Today we are going back. ישנו את האזור המישורי, החקלאי. החקלאות ביוון היא לא מתקדמת ומפותחת כמו אצלנו, על אף שהמשאב המים כאן הוא משאב מצוי, אבל יחד עם זאת יש גם יתרונות לכך. הפירות והירקות שאתם אוכלים ביוון בכלל, או באזור הזה בפרט, הם הרבה פחות
כימיקלים, הרבה פחות ריסוסים. הנהר המרכזי מוצא את עדסה, יש הרבה פלגי מים, הרבה תשעים, ממש אזור ירוק, גנים מאוד נחמד נחמד. המפלים עצמם נחזקים ל... יש סדרה של שני מפלים, אחד הגדול שאליו נרד, ולמטה למטה יותר יש עוד מפל, מפל כפול, מחולק לשתי חלקים, שמתחתיו הקימו הטורקים מפעל הידרואלקטרי שייצר חשמל, לא בהצלחה יתרה, כי טכנולוגיה מפותחת לא הייתה להם אז, והמפעל הזה ננטש לפני 50-60 שנה באמצע. ונסענו כשעתיים צפונה לכיוון אדסה, העיר אדסה. זאת היא בירתה של מקדוניה בתקופתו של אלכסנדר מוקדון, והגענו למקום מדהים, מפל מים שכמותו ראינו, אבל זה מאוד יפה. אנחנו בקבלה, לקחנו עכשיו מונית, עזבנו את הקבוצה, הקבוצה עולה ברגל למעלה, זה העיר העתיקה של קבלה. זה מוחמד עלי, מצרי, שיסד את העיר. רק לשני חלקים, חלק של הגברים, חלק של הנשים. טואלט. אדיס טואלט. יש פה פרטיות. מצד אחד אפשר לראות את הנוף, מצד שני יש פרטיות. כדי להגן על המקום אנחנו מגלושים. מה זה פה? חמם. חמם. עם בג או דוז. חמם. יש. יש פה אומן. רומא. Yes. Men. It's for the men? Men. לגברים. מוחמד עלי. מוחמד עלי, פשט, אוף מצרים.
יש לו 50 נושים. שומרים את זה כדי שיהיה אותנטי. Акваду. Аквакасту. Aqua, aqua, aqua cast. Aqua from Old Town Water. Yeah. Yeah. ב-1484 יהודי קבלה שביוון שנרצחו ושהלכו לעולמם בעבור שאנחנו מתפללים לעילוי נשמותיהם אדוני ונחלתם וינוחו בשלום על משכבותם ונאמר אמן. אנחנו ממרומי האולימפוס, תרתי משמע, אולימפוס אמיתי. אני דינה סמט, ואני נהנית מכל רגע יחד עם המשפחת זמרת, יהודית ומשה, ששמעתי להם רבות, וכל מה ששמעתי נכון. משתלבים יפה עם הרוגע של הנוף פה. זה הר האולימפוס, הר עם שלג, והרגע ירדנו ממנו 1200. למעלה, למעלה 2,000. 2,900, זה הגובה שלו, אנחנו היינו ב-1200, עד שם מגיע כביש. זו העיירה הציורית חיריליפוס למרגלות הרי... הר האולימפוס. פה יש פה כפר, שומעים את המים המשכשכים, הנהר, השלגים המופשרים שיורדים למטה, ואנחנו מטרפים לכל ארוחת צהריים, כי אנחנו מאוד רעבים. שיהיה בתיאבון, ושיהיה חג שמח, ושבת שלום, ושנתראה רק בסמכות. תח. ערב שביעי של פסח. יהודית מקבלת טיפול ספיישל.
George. I'm the driver. Now it's in the Litochoro, one old village. And the top of the hill is Mitikas. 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 Do you know other languages? Italian. Portuguese. And Portuguese. Non dica, da onde sei? Io non sto parlando molto bene, perché io non sto mi lembrando. And in 1972 to return to Greece. Muito obrigado. E tchau. Tchau, tchau. No, a missão exame cachê, נכון? Beta, cachê ביותר. אפילו משה רבנו לא רצה להיקבר לידה. יאללה, אני מסכים איתך. אתה מסכים איתי? בהחלט. פה אחד. לא פה אחד, רק עם הפה שלי. מוישה, תאמר לו בבקשה שישים מוזיקה, והמוזיקה מרדימה, וזה נפלא, וזה כיף. יאללה, אבל על הזמן. זה הגיע הזמן שתגיד לו. הוא לא יודע שזה... מה דעתך? יום מוזיקה, ניש מוזיקה. מוזיקה. רועשת גם. אחר כך, אתה מקפטרת. אנחנו ישנים מצוין. המשגיח ישן כל הזמן. Say goodbye to Israel. Goodbye. 네, אני אדבר על זה אחר כך, אבל הערים גבוהים יותר בדרך חזרה, רק שתדע. מותר להכניס את הקטע הזה לסרט? אתה רוצה אותי בבית שלך? זה סכן, זה זכר בי. משם ירדנו. אני בודק עם חיל האוויר היווני כבר. סלמן דוד, סלמן מרדכי, כן? יצחקי, ישראל כהן, ישראל כהן אילן. ירדנו כרגע מהמטאורה, אנחנו רגע נדדד, תכף נעלה שוב על הבקר. יהודית, יהודית! אלה פרחים היפים. יש כאן בארץ נטילת ידיים, נחוץ ידיים פה, בסדר? אבל איזה הכשר זה פה? הרבנות המקומית. תראו איזה זריזות יש לו, אבל תיזהר עם האצבעות בבקשה. אנחנו בכניסה למנזר התלוי. המורה ללשון. אנחנו נמצאים במנזר. מקור השם מנזר זה מין זר. שהמין זר לאלו שנמצאים כאן. תקפו את הדגל. החיים של הנזירים בכלל, של הנזירות, הוא כזה, הן קמות בשלוש וחצי לפנות בוקר, לא איזה חרוצות. מתפללות. מה הבעיה? מה המקרה? המדבר. מכינות ארוחת בוקר צנועה.
בלי קוויארים ובלי גבינות צרפתיות וכל הדברים האלה, אוכלים אוכל פשוט. כמו בחב"ד. כן. אחר מכן, שעה שבע, כל אחת יוצאת לעבודת יומה. חלק הולכות לעבוד בגינה, יש להם גן ירק, יש להם פרחים, יש להם להשקות. חלק הולכות לעבוד ב... מה הם מוציאות? צובעות כל מיני איקונות, כל מיני עבודות עץ שמוכרות, מוכרות, מוכרים את זה פה. וחלק, כמו שראית, אחת הולכת לכרטיסים, אחת הולכת, כמובן יש כאלה שאחראיות על הכנסיות, על הזה, וכמובן יש את... זהו, ראינו שתיים שיצאו לחפש את הגברים, יצאו לגסיס. כן, אז בגדול יש מתפללות שלוש פעמים ביום, שלוש פעמים ביום. בזמנים שלנו? בין התפילות, הן מחלקות את זמנם בין העבודות כאן במקום, אם זה בגן ירק, אם זה בגינון, אם זה בתיירות, אם זה באומנות, וכמובן אם זה בכל מה קשור לעבודה הזרה שלהם. המנזר הזה הוא גם כן נבנה במאה ה-16, והוא אחד המנזרים הפעילים באופן רצוף. היו כמה מנזרים נטשו, חסרו. למשל המנזר שרוסנו, שהצטערנו שם, הוא היה סגור עד לפני 6-7 שנים, חידשו אותו ומקבלים שוב היום קהל. כמו ששמת לב, יש להם את הסדר יום שלהם, הם לא כל כך תלויים, אפילו שהיום את היום החג, הם לא כל כך תלויים בלוח השנה, יש להם את הסדר יום שלהם. חלק מהמנזרים עובדים רצוף עד 4, חלק מהמנזרים יש להם הפסקה. זה מנזר... בשש הם הולכים לישון. 6-7 בערב אוכלים ארוחת ערב, אוכלים לישון. אני מכיר הרבה פנסיונרים מפה, מהקבוצה שלנו שרוצים להישאר פה. הם די... בתנאים האלה. יש להם מעין אוטונומיה כאן, אוטונומיה שמקבלת קרדיט מהפטריארך היווני אורתודוקסי של יוון כולה. זה בשידור חי פה. הם קשורים למנזרי האב שלהם, זאת אומרת, הפטריארך שאחראי על כל המנזרים הללו יושב בהר האתוס, שמה, שהמרכז הגדול ביותר של הנזירות בעולם הוא בהר האתוס, בחלקידיקי, באצבע המזרחי. אותו הר, אותו מרכז, שבו אמרתי שמה יש רק גברים. שמה, אם רוצים לדבר עם הנזירות כאן, מותר לדבר בטלפון? אני מניח שכן, אבל יש רק טלפון כשר. פה באפריל, כי באוגוסט אנחנו באים לפה, 40-42 מעלות, חם מאוד מאוד, האזור הכי חם, האזור הכי חם ביוון, אזור של תסליה, אין פה לחות מהסיבה הפשוטה שהערים חוסמים יד קרדיצה, נכנס בין הערים פה, אתה רואה בין הערים ומגיע לכיוון הים, לכיוון הים. איך היה? היה כיף מול קליעה. היה כיף לא נורמלי. רק שתחזור תצרף אותך. את אלה שבאים. איך היה? מצרך נדיר. דוקטור, איך היה? ברוך השם יום, יום שבח לאל וטובה. אני לקחת לו, אבל הוא כבר ממש, לא, לא. אז אני רוצה להגיד לך שזאת שפנתה אליי. אני חושב שרבקה צודקת, רוצה ללכת עליה. רבקה, אני חושב שאת צודקת. אם נמשיך את הוויכוח, לראות באמת מי, לתקוע מסמרות, לראות מי. זה מה שהיה לי להגיד. עוד היום, מחר, אני שולחת פה עכשיו. לא, אז שישלחו את התוכנית. שיבררו בשבילך את כל. ושישלחו לך את הקומה השלישית, איפה ראית את הקומה השלישית למטה. זה חשוב לדעת. אם יש לך משקפת או לא. רגע, את מזדלת של ליבה. ראיות. שניידר. יו-יו. בית חולים ביילנסון. יו-יו-יו. יבש עם יורד גשם. תראה, אני חייבת להגיד לך שאלה מאוד מורכבת. הוא תרם מטריה וזה לא עזור לה. כן, היא לא פשוט... אתה תרמת מטריה? אני קראתי לה מטריה. חשבתי כליה. קוראים לי שמעון. כאן יליד אלג'יר. קונסטנטין. קונסטנטין, כן, עלה לארץ בשנת 1960.
רעיון, יש רעיון. עליתי ארצה ב-61, כאשר המלחמה באלג'יר נגמרה ב-62. איזה גיל? אני הייתי בן 11. היית במחתרת? אני לא. אבא, אמא. אבא. אבל בשנת 57... איך זה נקרא? פקקי? לא. בשנת 57 עלינו כתיירים לארץ במשך 3 חודשים, ואבא גויס חודש למוסד. הדבר הזה נודע לי רק עכשיו לפני מספר שנים שהוא היה גויס לידי המוסד. לכן יש נורה, האולפן עובד. לכן כאשר אבא נרצח, אבא נרצח באלג'יר, הוא היה קצין משטרה, הוא נרצח באלג'יר, הבריחו אותנו בתום השבעה, הבריחו אותנו לכיוון צרפת. אחי גויס לצלחנים, ואני גייסתי, הייתי אמור כל הבחינות לעבור, עברתי והייתי צריך להיות בצוללות. והייתי פחות מגיל 17.5, הייתי להחתים את אמא, אמא אמרה, אתה לא חותם. והתברר אחר כך שהחבר'ה שהיו בצוללת זה צוללת דקר. Let's go.